לבן עם עוד תוכנית במצב מלחמה, ולצערנו לא רק מול האויבים, אלא גם במצב של מלחמת אחים. אנחנו נדבר היום על הפגנות המחאה, על זעקות משפחות החטופים, על האימותים בתוך הממשלה, וגם על מה שהיה אתמול בהר מירון. אין שום הצדקה לדחיפת ופציעת מפגין קשיש, אבל באותה נשימה אין שום היגיון בהפיכת השוטרים שסיכנו את חייהם והגיעו להר תחת מתקפות כדי למנוע אסון, אין שום היגיון להפוך אותם, דווקא אותם, לאויבי האומה. גם בנושא הזה אנחנו נדבר עם האורח המרכזי שלנו, השר יואב בן צור, ואני לא צריך להציג אותך לצופים, אבל אני חושב שאתה השר עם הרזומה הכי ארוך, הכי גדול בשס, אחרי אריה דרי, והיית רבות לצידו של מרן הרב עובדיה יוסף, גם בתקופתך כמנכ״ל רשת מעיין החינוך, גם אחר כך כמזכיר מועצת החכמים, ואני רוצה לשאול אותך בנושא החטופים, אני יודע שאתה נפגש רבות עם המשפחות. מה הרב עובדיה היה אומר לנוכח העובדה, שפתאום הנושא הכאוב הזה הפך לוויכוח בין ימין לשמאל, כשנראה שהימין שם את השחרור של החטופים בעדיפות שהיא לא עדיפות עליונה, אם נגדיר זאת כך. שבת החטופים מרצה זה הדבר הכי חשוב וקדוש שיש לנו כרגע. הכי חשוב וקדוש שיש. כן. אתה מדייק. לצד ביטחון ישראל. צריכים לדעת... אני קוטע אותך להתחלה, אבל זה סדר העדיפויות. הכי חשוב וקדוש שיש לצד ביטחון ישראל. חד משמעית. אנחנו חושבים שצריך ללכת לכל מהלך שיוביל ויקדם את השבתם לחיק משפחתם. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, ואני יודע שעושים. ואני יודע שפועלים. ואני אומר לכם... יש עוד טענות אחרת, ואנחנו שומעים גם אפילו את האלוף שמלווה את זה, שאומר שהממשלה יכולה לעשות יותר. גנץ אומר שהממשלה יכולה לעשות יותר. תראו. אלן אפילו רומז לזה. תראו. אני לא יודע להגיד. אני לא נמצא בסודי סודות של המסעים ומתנים. אני לא נמצא בקבינט המלחמה. ואני חושב שמי שאומר אמירות מהסוג הזה, זה אמירות לא אחראיות. אני חושב שצריך לעשות את הדברים ברגישות, בסודיות, בשכל. זה דבר רגיש. זה גובל בחיי אדם. זה גובל בשלומם של החטופים. אני משתדל לא לעסוק בזה באופן פומבי ולא בתקשורת. אני נפגש עם משפחות, נפגש עם אנשים. אתה אומר לעשות את זה בשכל. כלפי מי אתה אומר את זה? כלפי חלק מהשרים? אני אומר את זה כלפי... ראינו דוגמה שחלק מהם לא רצו לראות את הסרטון, שנתן לכולנו ביתה בלב, ביתה בבטן, אבל הם לא רצו, חלק מהם לפחות נטען כלפיהם, שהם לא רצו לראות את הסרטון. אני אומר את זה כנגד אלה שבאים ומדברים בתקשורת, ומפיצים לפעמים חצאי אמיתות, ואומרים דברים לא נכונים. אנחנו יודעים שהאויבים שלנו מקשיבים, מאזינים, והדברים הללו רק מחלישים אותנו ונותנים להם יותר כוח להתנגד. כשהם רואים את המחלוקות בינינו, כשהם רואים את כך שאנחנו בינינו תוקפים אחד את השני, ואומרים כן עשית מספיק או לא עשית מספיק, אני לא יודע. אני סומך על קבינט המלחמה שיושב ומדבר, אוקיי? אני אומר שוב שלדעתי... הקבינט ברכבו הנוכחי, עוד מעט... הקבינט ברכבו הנוכחי. לא אייזנקוט, ואנחנו יודעים מה חושב יושב ראש המפלגה שלך, חבר הקבינט אריה דרעי, על החשיבות של נוכחות השניים בקבינט. אני לא הייתי קונה ב-100% את מה שאתה אומר עכשיו, שעוד מעט זה לא יהיה. אני אומר לך ש... בשמיני לחודש הבא, אתה אומר שיכול להיות שישארו שם הלאה? אבי, אני חושב שבסופו של דבר יושבים שם אנשים מאוד אחראים, ובתקווה, אם תיגמר המלחמה, זה סיפור אחר. אני לא רואה שהמלחמה הולכת להיגמר, ואולוואי ותיגמר. אבל אני מאמין שכל הזמן שהמלחמה הזאת היא בעצימותה, אין לי ספק שגם גנץ וגם אייזנקוט הם אנשים אחראיים שישארו בקבינט המלחמה ויתנו מניסיונם לטובת אותו מלחמה שהיא עקובה מדם, ושבעצם היא מלחמה בסופו של דבר גם על השבתם של החטופים. אני רוצה לחדד, אתה אומר בעצם עמדתה של שס, שחשיבות הנוכחות של גנץ ואייזנקוט בעת הזאת בקבינט המלחמה, לא פחתה למרות כל חילוקי הדעות בינם לבין ראש הממשלה. אני אומר את דעתי. אני אומר את דעתי. היושב ראש שלי הוא אדם מתון, אדם חכם, בעל ניסיון, שיודע מה הוא אומר ויודע מה הוא מדבר, הוא מנסה כל הזמן לתכלל את כל האירועים בתוך הקבינט, לאחידות, לשכל ישר, למשהו הגיוני, ואני מקווה ואני שמח גם שהוא נמצא שם, כדי באמת בסופו של דבר להביא לאיזה סוג של איזון
בין היכולת הצבאית המלחמית לבין היכולת של המסע ומתן. ואיך אתה כשר בממשלה רואה את חילוקי הדעות כמעט בכל תחום בין שר הביטחון לבין ראש הממשלה, שהיו אומרים ללכת צמוד ולנהל את המלחמה הזאת? תראו, כיוון שאנחנו בתנועת ש"ס, אנחנו כולנו אחד, אני לא רוצה לדבר על מפלגות אחרות שבהם יש ויכוחים בין אחד לשני. אני לא בא לתקן אף אחד. אין לנו, אני לא יושב ראש סיעת הליכוד וגם לא משהו בתוך סיעת הליכוד. אני חושב שהיום כולנו, בלי יוצא מן הכלל, בטח מההנהגה למעלה, כולם צריכים להיות ביחד, מאוחדים. לולא נהיה מאוחדים, נהיה מפורדים, יוכלו לנו. נהיה מאוחדים, נהיה הרבה יותר חזקים. ואני קורא באמת לכולם לעבוד בשיתופי פעולה, ביחד, למען עם ישראל. אין לנו ארץ אחרת, אין לנו מדינה אחרת. אנחנו עם אחד, עם ישראל נמצא פה. אתה יודע, הייתי בשבוע שעבר בפריז, בנסיעת עבודה. והיהודים שם, הייתי ביריד עלייה. לשם כך נסעתי. מישהו רוצה לעלות בימים אלה לארץ? 3,000 איש, 3,000 איש, 3,000 איש השתתפו במשך מספר שעות לא גדול ביריד עלייה שנערך בפריז. ממש בפועל, במעשיות, אנשים רוצים לעלות לארץ ישראל. מה הם שואלים? הם מבינים, כשר בממשלה, הם שואלים אותי, הם לא בכלל מדברים על הנושא הביטחוני. הם שואלים על הנושא התעסוקתי, הם שואלים על הנושא החינוכי, על נושא המגורים, על מקומות, על בירוקרטיה שתהיה להם או לא תהיה להם. אני הבטחתי להם שאנחנו נהיה לצדם, נעזור להם, כדי שיצלחו את המעבר בשלום. ויצלחו את המעבר ברמה הזאת, שהם ירצו להישאר עוד ועוד בארץ. וזה יריד שנערך בליון, ושם קצת היו הפרעות מצד פרו-פלסטינים בתוך היריד, וזה יריד שנערך במרסיי, ואני אומר לכם שזה היריד השלישי שנערך השנה, ואלפי יהודים. ואתה גם שר העבודה. נכון, אלפי יהודים. שר העבודה, מה אתה עונה להם לנוכח הטענות, גם כלפי הממשלה שלכם, ששר האוצר לא מעורב מספיק במדיניות הכלכלית, שהממשלה לא מנווטת נכון את המשבר, ובעיקר על הטענות של חקלאים, של חבר'ה בצפון, שלמעלה משבעה חודשים נשבר מטה לחמם, הם חקלאים שמתפרנסים מהקרקע, והם פשוט לא יכולים להיות לא במטעים, לא בשדות, לא בבתים. היום בממשלה העברנו את המתווה הצפוני, עם תקציבים מאוד גדולים לשיקום הצפון, עם פיצויים מאוד גדולים לכל החקלאים שלכאורה נשבר מטה לחמם. אני אומר לך שהתוכנית שהולכים להביא בשלב הראשוני עם 3 מיליארד שקלים, ואחר כך עם עוד 4 מיליארדים של שקלים, אמורה לתת פתרון לכל תושבי הצפון. למה זה לקח כל כך הרבה זמן? הרצון הוא, תראו, היינו עסוקים בדרום, גמרנו את מתווה הדרום, יש את תקומה שמתכללת את כל האירועים שם, היום אנחנו נמצאים במתווה באמת מתכלל של כל המשרדים, משהו מאוד גדול ומקיף, שבסופו של הליך יגדל מספר תושבי הצפון במספרים ניכרים. בוא נדבר על סערת חוק הגיוס, ונראה את מה שאמרה היום בכינוס לשכת עורכי הדין באילת, היועצת המשפטית לממשלה, גלי בהרב מיארה. המציאות היא שבעקבות המלחמה צרכי הצבא גדלו משמעותית, הוצאות המשק התנפלו, והנטל על המשרתים הוכבד באופן דרמטי. על כן הבהרתי שלא ניתן לקדם חקיקה ממשלתית בנושא השוויון בנטל, במנותק מעמדת מערכת הביטחון, הצבא וצורכיהם. ייעוץ משפטי מקצועי אינו יכול להגן מבחינה משפטית על מצב שבו ביד אחת הממשלה מגבירה את הנטל על המשרתים ומעצימה את הפגיעה בזכות לשוויון, וביד השנייה מקדמת חקיקה ממשלתית בלי להתייחס לנתונים ביטחוניים וכלכליים עדכניים. אומרת היועצת המשפטית לממשלה, ממשלת ישראל מרחיקה את שומרי הסף מהסוגיה החשובה הזאת של חוק הגיוס. מפנה את זה כלפיכם. אני חושב, אני חושב שהיום בבקשה של הממשלה להחיל רציפות על החוק שגנץ, שר הביטחון גנץ, יצר וקרם עור וגידים אז, וחבל שהוא לא יתקבל אז. והיום אנחנו הולכים ומחילים דין רציפות עליו, שאני חושב... מעניין כשאתה אומר חבל שהוא לא יתקבל, כי החרדים אז התנגדו אליו. אז אני אומר חבל שהוא לא יתקדם. אז היו מספר אנשים, מספר רבנים שהתנגדו, וחבל שהוא לא יתקדם אז, כי אז לא היינו מגיעים להיום הזה. אבל גם היום שאנחנו נמצאים פה, והממשלה לוקחת את זה כדי להוכיח לבגץ, שהנה אנחנו מתקדמים עם החוק הזה, ואני מקווה מאוד שבגץ יקבל את זה, וידחה את הדיון בנושא הזה
לעד 31 ביולי, שזה התאריך שהממשלה מתחייבת שתעביר את החוק בשלוש קריאות, אז אני חושב שיעשו חכם. אף פעם לא יוכלו לגייס בכוח אף אחד. אומר גנץ וגם גלנט, הם אומרים, מה שהיה רלוונטי אז לא רלוונטי היום במצב מלחמה, כשהצבא, הסמיכה, הצהלית פשוט קצרה, הסדיר נמתחת לקצה, חיילי המילואים כמעט ולא נמצאים בבית, והשאלה אם כאן החרדים, ואני, אתה יודע מה, כחרדים מתחבר לדבריך, לא חושב שמישהו יוכל לגייס בחור מישיבת פונים, ואנחנו גם מאמינים בתרומתם של לומדי התורה. השאלה אם החרדים פעם אחת ולתמיד לא רק יאמרו מן השפה ולחוץ, אלא גם יעשו מעשה כדי לגייס את מי שבאמת לא לומד, ויש כאלה. תראו, אני חייב לומר דבר אחד. כולנו, בלי יוצא מן הכלל, כפופים למועצות חכמי התורה וגדולי התורה. אני מבין שזה יגיע לשולחנם, והם ידונו בנושא. עצם זה שהיום המועצות והרבנים מוכנים שהחוק הזה יחול עליו דין רציפות, ונמשיך להתקדם איתו, זה אומר שאנחנו חושבים משהו אחר. איך החוק הזה בסופו של דבר יגיע... זאת אומרת, משהו אחר ממה שחשבתם לפני המלחמה. נכון. איך יכול להיות שבסופו של דבר החוק הזה יגיע, באיזה מתכונת, מה ישתנה בו או לא ישתנה בו, זה עוד ימים יגידו, נבוא ונראה. אבל בגדול, אנחנו אומרים שיש לנו נכונות להידבר, יש לנו נכונות ללכת להסדר. בוא, זה לא היה כל הזמן. וגם זה שינוי. מדבר על יעד של 50%. זה שינוי. זה ריאלי בכלל? מישהו הסכים למספרים? אני לא חושב שמישהו הסכים למציאות כזאת. הדברים צריכים לעשות בהדרגה. הם לא יכולים לעשות ביום אחד, בבום וגמרנו. אז למה אומר מעולה? זה לא עובד. הממשלה, זה חלק זה לא עובד. שלו עם נתניהו? ייתכן, לא יודע. אני לא נכנס לנפשו של גלנט. אני לא נכנס לנפשו. לא יודע למה הוא אומר את הדברים הללו. אבל אנחנו מקווים שבסופו של דבר השכל יגבר. ואנחנו רוצים להגיע למציאות שבסופו של דבר נהיה מוסדרים בנושא הזה. אי אפשר למשוך את זה כל כך הרבה שנים בלי הסדרה. בואו נסדיר את זה פעם אחת ולתמיד. יהיה קווץ' מפה וקווץ' משם, אבל בסופו של הליך אני מקווה שנגיע לחוק מוסכם על כולם, שייתן את השקט לכל המערכות ויבינו שיש לנו תרומות גם בדרכים אחרות, או בשירות האזרחי, או במקומות אחרים שאנחנו יכולים לתרום. לא כולם חייבים להחזיק נשק. ואלה שלא עובדים, אלה שלא לומדים באמת, אבל... אלה שלא לומדים באמת, אני חושב שהם תמיד, גם גדולי ישראל אמרו שאלה שלא לומדים, יצטרכו אולי להתגייס וכולי. אז גם אם לא, לא לצבא, גם אם לא לצבא, לא, אני אומר לדרך, בדרך מסוימת, יבחרו את הדרך, יהיו הרבה דרכים והרבה אופציות שיצטרכו לתת להם. בשירות אזרחי כזה או אחר, או בגיוס, כל אחד יבחר את הדרך שבו הוא ילך. אבל כמובן שאנחנו קודם כל בעד לומדי התורה, שאנחנו יודעים, כמו שאמרת לפני כן, את הערך הגדול של לימוד התורה שלהם. כרגע באמת אנחנו חסרי מעמד. בחורי הישיבות כרגע הם באמת חסרי מעמד. אבל אנחנו מקווים שגם חסרי המעמד הללו, בסופו של דבר... אמירות, אנחנו רגילים הרי לשפה המאוד מתונה של הרבנים הספרדים, וכאן אמירות מאוד קשות גם כלפי לא, שופטי לא הבג"ץ. לא שמעתי לגבי שופטי בג"ץ, איך כאן לא מוכן להגיב על זה, אבל אני אומר דבר אחד, חסרי מעמד זה נכון, זו מציאות. אנחנו היום, לפי הבג"ץ, חסרי מעמד, מנעו את התקציבים, מונעים את התקציבים, בעצם אנחנו סוג של אנשים באוויר, בלי שום, לא אנחנו, בחורי הישיבות שאנחנו מדברים עליהם, נמצאים באיזשהו סוג שהם לא פה ולא שם. במשמרת שלכם. במשמרת שלנו, במציאות, השאלה במציאות. השאלה אם תוכלו להמשיך לשבת בממשלה שלא תסדיר את המעמד הזה. שנצא מהממשלה, מה רעיון יהיה? איך בדיוק זה יסתדר? חסרי המעמד יהיה להם מעמד. אומר גולדקנופ, אני לא יכול לשבת בממשלה, כשר בממשלה, שלא מסדירה את בחורי הישיבות. מה האלטרנטיבה? אוקיי, אז עכשיו הממשלה מנסה להסדיר את מעמדם של בחורי הישיבות. מקווה שהממשלה תצליח. הממשלה תצליח, ותמיד צריך לראות את האלטרנטיבות. דיברנו על רב ראשי, ובעוד כחודש התקיימו הבחירות לרבנים הראשיים לישראל, ובש"ס עצמה אין הכרעה. אנחנו רואים את הוויכוח בין אחיו של אריה דרעי, הרב יהודה דרעי, לבין הרב דוד יוסף, חבר מועצת החכמים, בנו של הרב עובדיה יוסף. זה בסוף יפגע בכם, עוד יבוא השלישי, הרב אליהו, ויכריע ביניהם. הגמרא אומרת, אפילו ראש גרגותא מן שמעיה קמחר זעלה. אפילו ראש אלה שמנקים את הביובים, גם הוא ממונה, אלא הם הכריזו עליו מהשמיים. תאר לעצמי שבש... אנלוגיה מעניינת. אני חושב ש... אני חושב לא על ההבדיל. אני חושב שבסופו של דבר, יש לנו מועצת חכמי התורה, שבסופו של דבר קובעת התהליך. יושב ראש התנועה יביא לפניהם את הדברים, אין לי ספק שתהיה הכרעה, יקבעו מי יהיה המועמד שלנו, והכל יבוא על מקומו. ויהיה מועמד אחד מטעמה של ש"ס?
אם מועצת החכמים תקבע, אז היא לא תקבע שני מועמדים, אני ככה מאמין, היא תקבע מועמד אחד. מעניין, ולגבי העתירה, תשמע, יש עתירה שמונחת, היא נדונה השבוע בבגץ, על הדיינים, מרבנים לדיינים, ושם עולה תמיד השאלה, למה מישהו לא נמנע על משפחות האצולה, משפחות לאו, דרי, ומשפחות אחרות, אין לו סיכוי להתקבל כדיין, רלבג, כל המשפחות משפחות מכובדות, אבל זה תמיד הבן של האח של האחיין שלו, החתן שלי, אם הוא לא קרוב משפחה, אם אין את השם משפחה, נכון, הוא כנראה רק חתן. אתה כבר ראית את המועמדים? אני לא ראיתי... יש את הרשימה לבגץ. יש את הרשימות לברשומות. מה זה שיש מישהו שכבר מישהו מועמד? יש רשימות של 90 דיינים ברשומות של הדיינים האזוריים, ועוד איזה 20 ומשהו רשומות בדיינים של בית דין הגדול. בוא נחכה לראות מי המועמדים. אתה בעד פתיחת השורות. לא יודע, אני לא יודע. לא, יש 20... כל מי שנמצא ברשומות, כל מי שנמצא ברשומות, הוא פוטנציאל להיות דיין. נסיים עם נושא מירון. ראינו את התמונות מאתמול שעודפים מפגינים קשישים, באמת מראות קשים. מצד שני, למה תמיד יש תחושה שאנחנו החרדים נאבקים כביכול, אני אומר במחות, בכוחות הרשע לעלות להר וצריכים למנוע מאיתנו? זה היה נכון בקורונה וגם אחר כך. למה אין אמירה של מנהיגי הציבור החרדי? חבר'ה, אל תסכנו את החיים שלכם. תראה. אנחנו חייבים תודה גדולה למשטרת ישראל, בשמחת תורה, 7 אוקטובר, משטרת ישראל עמדה כמעט לבדה בחזית, איבדה הרבה שוטרים, הגנה בגופה על עם ישראל כולו. גם עכשיו, כשמשטרת ישראל עלתה להר מירון, כדי לשמור על ביטחונם של האנשים, סיכנו את עצמם, את גופם, את נפשם, בהנחה שיכולים להיות טילים על אזור הר מירון. אתה אומר את זה למרות המראות שראינו אתמול. חייבים תודה למשטרת ישראל. ואז באו קומץ של אנשים שלא קיבלו את הנושא של צו של אלוף הפיקוד ורוצים להיכנס. שום דבר, עם כל מה שאמרתי, לא מצדיק את ההתנהגות הברוטלית שראיתי את הסרטונים. זקן שהולך ודוחפים אותו מאחורה. זה נכון. אני אומר, שום דבר לא מצדיק התנהגות כזאת. דין מירון כדין קפלן, לא פה ולא שם. חד לא צריכה להיות אלימות, איך אפשר לפתור מקום, את זה בדיבור. בכל מקום היה אפשר. הזקן ההוא שהלך, הלך, יצא לכיוון היציאה. בשביל מה הייתה הדחיפה הזאת? או לפגוע ככה בכבודה של אישה. אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה ראוי. אני חושב שמי שעשה את זה צריך לתת את הדין. ואני חושב שמי שעשה את זה אולי באמת לא ראוי להיות שוטר. וזה בצד מה שאמרת, שחייבים גם אחרי קשר. אתמול, אתה אומר, חייבים הכרת תודה. אין קשר בין שני ישראל. הדברים. מצד אחד חייבים הכרת תודה, מצד שני, זו התנהגות בלתי נסבלת, שלא יכולים לעבור עליה על סדר היום. ומי שצריך לתת דין וחשבון על זה, ייתן דין וחשבון על זה. השר יואב בן צור, שר העבודה מש"ס, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. בצלאל כאן, עורך התוכניות ומגיש מהדורת הבוקר ברדיו קול חי, משדר במשך שנים רבות את השידורים החיים מהר מירון בלג בעומר, והשנה היו שידורים מסוג אחר. אנחנו פונים אליך בצלאל, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. היית אתמול על ההר? אני לא הייתי במירון אתמול, בצער גדול. אחרי הרבה מאוד שנים של שנה אחרי שנה, להיות במירון, להתפלל במקום הקדוש, להעביר את ה... האווירה המדהימה שיש בהר מירון, האווירה הקדושה שיש בהר מירון בל"ג בעומר, גם בקורונה עשיתי את זה, אבל רבי שמעון בר יוחאי לא קרא לי אתמול. תגיד, אבל כן היו טענות על כך שבסוף היו איזה שהן רשימות, שיש כאלה שכן עלו, יש כאלה שלא עלו, מתחת לשולחן, היו עיתונאים שכן עלו, ואולי זה מה שהוביל בסוף לכך שהיו גם כאלה שהלכו ואמרו, יאללה, אם לאחרים נותנים ולנו לא, אנחנו נפרוץ להר. מה באמת הוביל למה שראינו אתמול? אני אגיד לך משהו, תשמע, רוב הציבור החרדי שנוהג לעלות למירון כל שנה, הרוב המכריע לא עלה למירון. ראינו את הכמות שעלתה לשם באופן יחסי, מתי מעט, לעומת 300 או כמה שזה לא יהיה, 300 אלף איש עולים כל שנה. אני ראיתי לפחות 100 אלף איש מהם בקבר שמעון הצדיק בירושלים, שהגיעו במהלך היממה של ל"ג בעומר. אלה שעלו לשם אתמול לא קשור לאף רשימה כזו או אחרת, או לעיתונאים שעלו, או למי שכן קיבל אישור, או כאלה אחרים. מדובר, בתוך הציבור החרדי אנחנו יודעים להבחן ולומר, זה אנשים אלה שגם, ניתן את האנלוגיה שגם נכנסו לאומן תוך כדי המלחמה עם אוקראינה, ולא היה אכפת להם מסיכון החיים. וראינו את המראות אתמול של השוטרים, בואו נראה איך התייחס לזה השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר.
המפכ"ל יכול ללכת להתלונן למי שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה. אני חושב... לא, אבל אולי היית צריך לעדכן אותו. בוא ננסה רגע לחשוב רגע לצד שלו, אולי... המפכ"ל לא היה במירון. המפכ"ל לא היה במירון, הוא לא היה באירועים האלה בכלל. הוא היה מנותק. בן אדם עוזב עוד חודשיים, כבודו במקום מונח, יש לו הרבה הרבה זכויות במשטרה, אבל צריך להגיד את האמת, הוא לא היה באירועים. הוא לא היה, הוא לא נמצא, הוא לא נוכח. ואצלי במשמרת שלי, הדברים האלה, אני לא אעבור עליהם לשתיקה. תשמע, אמרות קשים. מצד שני, כשאתה נכנס לתוך הראש של השוטר, שקוראים לו נאצי, שזורקים עליו דברים, בסוף תדע, השוטר יכול לאבד את ההשתונות, להיכנס לאיזשהו לחץ, להגיב בצורה לא פרופורציונלית. שוטר שלא מסוגל להחזיק את ההשתונות שלא יהיה במשטרה. בוא, לא מדובר באויבים, חלילה לא במחבלים, מדובר באנשים, ביהודים, שהשוטרים האלה נשלחו למשימה אחת, להגן עליהם, לשמור עליהם, ואם עלו בצורה לא חוקית, בלתי לגלית, איך שתקרא לזה, תפקידו של השוטר לשמור על האנשים שם. החוק שסגר את מירון לא יסמיך אף שוטר להפעיל אלימות, הוא יסמיך לתת כנסות. לא מעבר לזה. אז גם מקליטים את השוטרים, ושוטרים אמורים לדעת להתמודד עם זה. הרי בקפלן הם יודעים יפה מאוד להתמודד עם כל סוג של אירוע שיש שם. וגם באירועים אחרים. היום אנחנו שומעים דווקא טענות על כך שלמשטרה יש את רוח בן גביר, והיא תוקפת את מפגיני קפלן, ואני רוצה לשאול אותך על הרקע הזה, האם לנצח אנחנו נהיה עם האווירה הטעונה הזאת, בין משטרת ישראל לציבור החרדי, או שבמשמרת של איתמר בן גביר אתה רואה איזשהו שינוי? אני לא רוצה לדבר על שינוי, כי הדברים האלה, כמה שתנסה לתקן, ומנסים לתקן. וצריך לומר, יש הרבה שוטרים שעושים את עבודתם נאמנה. אני אתמול הייתי בקבר שמעון הצדיק, עם ממש למה של אקבר עומר. אפס חיכוך, אפס בלגן. מאות שוטרים שבאו לשמור, להגן, להבטח, עשו את זה בצורה נפלאה ומקצועית, וגם הציבור היה ממושמע, לא הייתה שום בעיה. השוטרים בסדר, אבל יש שוטרים, מתי מעט, חבר'ה שאו לא חונכו, או מוסתים מתקשורת, או אני לא יודע מה, או עייפים, לא מסוגלים לשלוט בעצמם, יש כאלה, ומתי מעט, וכמה שהמשטרה וציבור חרדי, יחסי אמון בין שני הגורמים האלה, הוא חלש ונמוך, הוא טיפ-טיפה ישתפר, כל אירוע כזה, מנמיך את זה בעוד כמה שלבים. טוב, יש עוד נושאים על סדר היום. בוא נדבר על חוק הגיוס שעומד כאן בין הסערה בכנסת, ואנחנו רואים את העימותים בין גלנט לבין נתניהו. היה איזשהו ניסיון ליצור, לא הייתי אומר מנהרה, כי זה ישר משליך אותך לאנלוגיות מעזה, אבל ליצור איזשהו ערוץ בין החרדים לבין גלנט, והתחושה היא שבסוף המאבקים בין נתניהו לגלנט באים על חשבון החרדים. אני רוצה לשאול אותך איפה הדברים עומדים, אם אתה רואה שהממשלה מצליחה להעביר במושב הקיץ חוק גיוס מתוקן. כשמישהו ידע לומר מה גלנט רוצה, מה הוא מתכוון, מה קורה בראש שלו, ביחס לנתניהו נוכל להבחן את האירוע הפוליטי הזה. כי איך זה נראה כרגע, גנץ רוצה שנתניהו ילך הביתה והוא עושה את כל התרגילים האפשריים כדי שזה יקרה, חוק הגיוס הוא אחד מהם. גלנט, להבנתי, משתף עם זה פעולה. למרות שהוא מתחיל להרגיש שהבייס הליכודי מאוד לא אוהב את מה שהוא עושה, אז הוא עושה כל מיני צעדים ימניים בתקופה האחרונה. גלנט איתו, על מלא עם גנץ, פתרון. כלשהו, וגם אחרי שהוא אתמול להקץ אותו על כך שהוא עוזב את הממשלה, אבל ראית שהוא אומר, גם כשהוא יהיה באופוזיציה, אנחנו נמשיך לשתף פעולה משני הצדדים אגב. אבל החרדים כשהם מדברים איתו, אומרים שהם שומעים שיח אחר. ובסוף כשהוא יוצא במסיבת עיתונאים, אתה לא שומע את זה. וזה רק מחזק את מה שאני אומר, כי אנחנו באירוע פוליטי לגמרי מסוג שונה. ניסיון להפיל הממשלה, להפיל את ראש הממשלה לצורך העניין, הוא ידבר איתם בחדרי חדרים, מה שהם רוצים לשמוע, מה שהוא ירצה להשמיע להם, בחוץ, זה ייראה אחרת. האירוע פה הוא פוליטי, הוא לא משפטי, הוא לא האם צריך או לא צריך עוד חיילים בעקבות המלחמה. בשלב, לדעתי אנחנו לא שם. יש פה אירוע פוליטי. הרי אם מחר בבוקר בני גנץ ראש ממשלה לצורך העניין, אנחנו לא הולכים על חוק גיוס כמו שמדברים עליו עכשיו, באגף הרדיקלי שהוא גנץ, גלנט ושוט. ידברו בשפה אחרת, ישמעו את החרדים. טוב, אנחנו הרי יודעים שהוא העביר הצעה לחרדים, לאריה דרעי, להסדיר את חוק הגיוס בתמורה לתמיכה בהקדמת הבחירות. אנחנו יודעים, אנחנו מודעים לתהליכים האלה שהיו. אנחנו לא יודעים שאנחנו באירוע פוליטי נטו. עושים פוליטיקה על הגב שלנו, ולכן לא צריך להתרגש מזה. טוב, בוא נדבר על עוד אירוע שאמור להיות בספירה אחרת והופך לפוליטי, וזה הבחירות לרבנות שאמורות להיות בעוד חודש. אנחנו רואים שהעימות הוא בתוך ש"ס, זאת אומרת, בין אח של אריה דרעי, לרב דוד יוסף, ששניהם רוצים להמשיך את מורשתו של הרב עובדיה, אחר כך של הרב יצחק יוסף, ולהיות רב ראשי ראשון לציון. איך זה ייגמר שם ואיך זה ישליך על המשחק הפנים שסי?
אני לא מספיק מבין בנושא הזה, אומר לך את האמת, אבל אני כן מסתכל על דבר אחד. כשאתה אומר את זה, אני יודע שאתה מבין בזה יותר מכולם, אבל בסדר. תגיד מה שאתה יכול לומר, כן. אני אומר את מה שאמר לך יואב בן צור, והוא צודק. מועצת החכמים לא התקבלה החלטה במועצה, והתקבל החלטה. וכשהתקבל החלטה, לא תהיה החלטה שהיא תומכת בשניים. תומכת באחד. ברגע שהתמחו באחד, השני אולי ילך תפקיד אחר, או משהו כזה. אנחנו, אתה יודע, שניהם מנסים להגיע לקו הגמר כשהוא מנצח. עוד לא הגענו לשם, עוד לא התקבלה הכרעה. לכן זה מוקדם מדי לדעתי, אני לא מאמין ששניהם התמודדו עד הסוף. קשה לי להאמין, גם מסיבות פנים שעשיות וגם מסיבות הגיוניות. אחרת שניהם מפסידים, לכאורה. ואתה חושב שהראשון לציון, המכהן כיום, יהפוך בסוף גם לנשיא מועצת החכמים? כי גם על זה אנחנו שומעים שיש דיון, האם הוא יהיה נשיא יחיד, אחד משלושה, או שתהיה גם מועצת ראשי הישיבות, ועד הישיבות הספרדי. ואני רוצה לגעת איתך בנקודה. אנחנו התרגלנו תמיד שהרבנים האשכנזים הם מושכים את הקו האידיאולוגי. והנה אתה רואה שהרב יצחק יוסף, גם כשהוא אמר אז שאם לא ייתנו לבחורי הישיבות ללמוד, ניקח את המזוודות ונעזוב את הארץ. זו אמירה שמיוחסת לרב שח. גם האמירות המאוד קשות שלו, הוא אמר הבלים על שופטי הבגץ, על כך שהם לא מאפשרים את תקצוב בחורי הישיבות, הוא מוביל את הקו האידיאולוגי העקבי, ואולי אפילו סוחף אחריו את החברים האשכנזים. איך אתה רואה את הדברים? הרב יצחק יוסף, דבר שהוא מכהן כרגע כרב ראשי, אני חושב שכל האמירות שלו לא מגיעות ממקום פוליטי בכלל, אלא ממקום אידיאולוגי, הוא מאמין בזה, הוא אומר את מה שכל אדם חרדי ממוצע חושב וגם אומר, כמה הדברים מהאנשים. אני לא חושב שזה בגלל שהוא כן או לא יהיה נשיא מועצת החכמים, ולא הייתי מדבר על זה בשפה הזו, כל עוד הוא בוודאי מכהן כרב ראשי, הוא מבטא את מה שבציבור החרדי חושבים ומרגישים, לא מהיום, בנושא של איך מתייחסים לבני הישיבות שלנו. בסוף, זו אמירה... אולי הוא מבטא את זה בלי להתייפייף, זאת אומרת, הוא מביא כאן את העמדה שמדברים בתוך הבית החרדי, ולא כשמדברים כלפי חוץ, ככה אתה היית מציג את הדברים? מה הציבור החרדי חושב? אם יש לך אפשרות שהבן שלך או יתגייס או יעזוב את הארץ, מה הרוב יאמר? יעזוב את הארץ, אף אחד לא ירצה להגיע למצב שמוצאים אותו מהישיבה, אני מדבר על בני הישיבות עכשיו. הוא מבטא את רחשי הלב החרדים קלאסיים, בתוך עמו הוא יושב, בתוך הציבור החרדי, הרב יצחק יוסף חי נושם עשרות שנים. הוא לא מבטא משהו שעד היום לא נאמר או לא חשבו עליו. גם הוא וגם כל ראשי הישיבות, האשכנזים, הספרדים, כולם חושבים באותה צורה. לא כולם מדברים, בסדר, אבל ברמת החשיבה, לפגוע בבני הישיבות, כשהזכרת את מרן הרב שך, שאמר את זה לפני הרבה מאוד שנים, הרבה לפני שחוק הגיוס הלך לכיוונים לא טובים מבחינה חרדית, זו אמירה עקרונית, אידיאולוגית, לא ייתנו לבני הישיבות ללמוד, הם לא יהיו פה. מתוך כאב, לא מתוך נעזוב את הארץ כי לא אכפת לנו מארץ הקודש. ושמענו את גלנט במקביל מדבר על יעד של 50%, הוא אומר שהחרדים הסכימו. אני, כל מי שאני מדבר איתו שנמצא בתוך הדיונים, לא יודע על מה מדובר בכלל. אני רוצה לשאול אותך, אבל האם אחרי המלחמה אנחנו נראה איזושהי תופעה שמי שלא לומד לפחות, כן ילך למסלולים צהליים מותאמים, או שאולם כמנהגו ינהג, ומה שראינו עד היום ימשיך להיות חוק בא, חוק עולה, חוק קואליציה, אופוזיציה, אבל הסדר הזה יישמר. תקשיב טוב, בחור חרדי, אני מדבר עכשיו על בחור חרדי, בין אם הוא בישיבה, בטח ובטח, ובין אם הוא לא בישיבה, הוא בחור חרדי בהגדרה שלו, שומר תורה ומצוות, בכל אורחות חייו החרדים, מקומו לא בצבא, מסיבה מאוד פשוטה, הצבא לא מסוגל, לא מסוגל לתת לו את הצרכים שלו. לשמוע על אורחות חייו, אף אחד בציבור החרדי לא רוצה להגיע לאחוזי נשירה, כמו שיש בציבורים אחרים, למשל בציבור הדתי-לאומי, אני אומר את זה בכאב כמובן, למה שנשלח את הילדים שלנו למקום שבסוף... אגב, יש 1,500 בחורים שלא ניגשו לדיחוי שעוד היה אפשרי, חרדים, שצהל נמנע מלגייס אותם כל השמונה חודשים האחרונים, כי אין לו מסלולים מותאמים מספיק לאורח החיים החרדי. והשאלה כאן, אני רוצה לשאול אותך, אם יהיה שינוי, אם יהיה שינוי בנקודה הזאת, וצהל היום אומר, אני מוכן ללכת למסלולים מותאמים, האם נראה גם שינוי מתוך האוכלוסייה החרדית? בהכוונת הרבנים. אני קודם כל לא מאמין שצהל מסוגל לייצר כאלה מסלולים מותאמים לציבור החרדי על מלא. אין מציאות כזו. אין. אם יבואו ויוכיחו לנו, אתה יודע, אבל בצורה שנוכל לקבל את זה, אני באופן אישי מוכן לשמוע על רעיון כזה. אני לא מאמין שהמערכת הצהלית, הצבאית, החילונית הצהלית, מערכת שנועדה לחנך, הרי זה הצבא היחיד בעולם שיש לו חיל חינוך, איך הוא יכול לא לשנות את אורחות חייו של הצעיר החרדי? אז כל הדיונים והיעדים וההתחייבויות, הכל משחק של משיכת זמן? לא יודע, לא יודע להגיד לך. אני לא רואה מציאות שבחור חרדי מגיע לצבא ויוצא משם החרדי. זה הדבר שאני יודע, אני אומר את זה כהורה. בקיצור, הגיוס היחיד שנראה במושב הקיץ הקרוב זה גיוס קואליציוני בניסיון להעביר את החוק.
בצלאל כאן. רואים תחצינים לעשר שנה בכל מושב. עורך התוכניות ומגיש מהדורת הבוקר ברדיו קול חי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, אבי, ערב טוב. כשגדעון סער הציב לנתניהו אולטימטום, הוא ציפה להישאר בקבינט המלחמה, אולי אפילו אחרי פרישת גנץ, ולא לפרוש מהממשלה לפניו. המשבר עם גנץ, שכבר סימן מועד לפרישה, מציף מחדש, בתוך הקואליציה לפחות, את סוגיית חזרתו של גדעון סער לממשלה, ואולי גם בנייתו מחדש של גוש הימין. איתנו כעת שרן השכל, חברת הכנסת מסיעת הימין הממלכתי, ערב טוב לך. ערב טוב, שרן השכל. שרן השכל, כן. התאורתי שלי. וחלק מהדברים זה כמו איזה פרשנות. זה לא, אתה יודע, זה... אנחנו בסוף רצינו... דווקא בגלל שאתם עם עמדה עקבית מתחילת המלחמה, מה יקרה אם ראש הממשלה יקרא לגדעון סער, והוא אומר לו, אני מקבל את עמדותיך, כנס בבקשה לקבינט המלחמה. לא יקרה. זה לא יקרה, אנחנו לא איזה גלגל רזרבי או איזה גלגל הצלה. מורידה את זה מסדר היום. מורידה, אני אומרת לך, זה לא יקרה. נתניהו עשה את ההחלטות שלו. הוא כבר 4 חודשים, שלושה חודשים אחרי, והוא ממשיך לקבל את אותן החלטות גרועות. תראה, גדעון סער ראה את התנגשות הרכבות הזו מראש, הוא ניסה לעשות הכל כדי לנסות לעצור אותה. כמעט כל החלטה שהם קיבלו בתוך קבינט המלחמה, שלושתם, ארבעתם, היו החלטות לא טובות שהובילו אותנו לבוץ הרבה יותר עמוק. עכשיו... אם נתמקד רגע בסיפור של הכניסה לרפיח, זה היה צריך להיעשות בשלב הרבה יותר מוקדם, בוודאי. לפני שהאמריקאים אומרים לנו דו. אנחנו אמרנו את זה כל הזמן. אגב, גדעון היה מהראשונים, הראשון, שאמר שהלחץ, הוא גם היה היחיד שאמר בתוך הקבינט שהלחץ הבינלאומי יגבר. הם הרי טענו שככל שהזמן יעבור, לא יהיה אכפת להם מהפלסטינים, והלחץ הבינלאומי ירד, והוא אמר להם, אתם טועים, אנחנו מתקרבים לשנת בחירות בארצות הברית. איזה מין חשיבה זו? והוא צדק. כשאנחנו צעקנו ואמרנו שאסור לעבור, והייתי אצלך כשאמרתי, אמרתם, מה, אתם יותר מומחים במלחמה מאשר הרמטכ"ל וכולם? כן, אנחנו הזהרנו שאסור לעבור משלב ב' לשלב ג'. והנה תראה מה קרה. 4 חודשים, כמעט 5 חודשים, שהיו של הפסקת אש שקטה. זה קירב אותנו לעסקת חטופים? זה קירב אותנו לניצחון על חמאס? בדיוק ההפך. זה עשה בור הרבה יותר עמוק. הקבינט הזה פשוט לא אפשר לצהל לנצח. אם אתם בסוף רואים את טובת המדינה לנגד עיניכם, ואפשר להשפיע יותר מבפנים, אז למה לא לשים את כל השיקולים בצד, ולנסות כן לעשות משהו? ייכנסו לשם איתמר בן גביר או בצלאל סמוטריץ', שיכולות להיות דעותיכם עליהם ככל שתהיינה, אבל לפחות בכל מה שנוגע לרפיח ולסוגיות אחרות, העמדות שלכם קרובות. אתה מבין לא מעט בפוליטיקה. אתה מראיין פה המון חברי, המון חברי כנסת. אתה באמת חושב שתהיה השפעה בתוך הקבינט הזה? לא. אוקיי. אז תסמוך על גדעון עם המון ניסיון, עם המון קרבות וצלקות שיש לו על הגב, שהוא יודע בדיוק את הדברים האלה. ובגלל זה הוא אומר פעם אחר פעם, אנחנו אופוזיציה פטריוטית. הם יקבלו את ההחלטות הנכונות, אנחנו נתמוך בהם מבחוץ. הם לא צריכים אותנו מבפנים. אבל אם הם ימשיכו לקבל את אותם החלטות לא נכונות, אנחנו נמשיך לבקר אותם בכל הכוח, כדי שיקבלו את ההחלטות הנכונות. אנחנו רוצים שצהל ינצח, אנחנו רוצים שמדינת ישראל תנצח את חמאס, אנחנו רוצים שהחטופים יחזרו היום. וכשהם יתחילו לקבל החלטות, אז אנחנו נדע לתמוך בהם גם מבחוץ. למה? כי אנחנו אופוזיציה פטריוטית. אגב, אני לא יודע אם את מכירה את הסיפור הזה, אבל כשהיה את הדיון הפנימי בין חברי הקואליציה, האם להכניס את גדעון סער לקבינט המלחמה, אמר אריה דרי, מי שצריך להוכיח פה זה לא גדעון סער, הוא אומר כל הזמן את אותן עמדות. אנחנו צריכים להוכיח שבאמת אנחנו אמינים כלפיו, אבל עמדתו בסוף לא התקבלה. זה נכון. ויותר מזה, הרי זה כבר פורסם גם שהייתה דרישה גם מסמוטריץ' ובן גביר לחתום על הסכם קואליציוני, לחתום על חוק הגיוס, לחתום על זה. אנחנו לא באנו בשביל הדברים האלה, אנחנו לא נחתום על הטעויות שלכם. ולגבי חוק הגיוס, זה מעניין את עמדתו של אריה דרי, שהם גם רוצה שגנץ ואיזנקוט יישארו, אבל זה עוד עניין. באנו כדי לתקן את הטעויות שהם עשו. לגבי תוכנית העבודה הלאה, ומדברים גם אולי על חבירה שלכם לאיווט ליברמן, בואי נראה מה אמר היום ליברמן, בנוגע לתוכניות העתידיות כלפי הממשלה. אני קורא לחבר כנסת גדעון סער, לחבר כנסת בני גנץ, ליאיר לפיד, בוא נקים חמל משותף על מנת לשנות ולהפיל את הממשלה הזאת, להקים ממשלה אחרת אולי עוד בכנסת הזאת, או לחילופין להביא להקדמת הבחירות. הלכו לחבירה כזאת של קבינט צללים. תראה, לפחות להשמיע איזושהי עמדה אלטרנטיבית, והשאלה אם באמת יהיה מחנה משותף בין גנץ לבין גדעון סער, אנחנו רואים את חילוקי הדעות ביניהם. תראה, אני חושבת שאתה כבר מכיר, גדעון יעשה את מה שנכון למדינת ישראל.
ואתה יודע, קבינט צללים, המשמעויות שלו פה במדינת ישראל, זה לא מה שקורה בארצות, לא בארצות הברית, אבל באנגליה למשל, או באוסטרליה. יש להם משמעויות מאוד מאוד חשובות, זה אופרטיבי, יש להם גם סמכויות מסוימות, הציבור מקשיב לזה, אני חושבת שזה אותו המצב במדינת ישראל. ואנחנו בתקופת מלחמה, אתה יודע, גדעון... זאת אומרת שהוא לא ישחק בנדמה לי, לא כחבר קבינט מלחמה לא משפיע, ולא כחבר קבינט צללים. תראה, אני לא חושבת שבגדעון אנחנו צריכים לשלול את הדבר הזה, אבל אתה יודע, אני חושבת שיש לנו עסקים הרבה יותר חשובים, דברים יותר חשובים שנמצאים על השולחן. אתה יודע, אני אומרת לך באמת בכנות, אם היו מקשיבים לגדעון, הדברים היו נראים אחרת. אני נמצאת איתו ואני תומכת בו, בגלל שאני יודעת שהוא אחד האנשים היחידים, הפוליטיקאים, עם הניסיון, עם ההבנה, עם היכולת, עם ההבנה האסטרטגית, כדי להוציא אותנו מהבוץ הכלכלי, מהבוץ הביטחוני, מהבוץ הבינלאומי. אז מכאן לשאלה המתבקשת, ואתה יודע, האם זה ייתן מקום ביטוי לדברים האלה? אמנם נוטשים את הליכוד, אבל הסנטימנט הישראלי בכל סקרי דעת הקהל זז ימינה, איך זה לא בא לידי ביטוי בתמיכה מסיבית בגדעון סער בסקרים? תראה, קודם כל, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא עושים בגלל סקרים, גם דיברנו על זה בעבר, ברור לך שהחלטות פוליטיות, אם היינו צריכים לקבל החלטה לפי מה שנכון פוליטית, הם היו נראות אחרות לחלוטין, אבל אנחנו לא נעשה שקר בנפשנו. בסוף, גדעון, אני, אלקי, ניפת, אנחנו פרשנו מהליכוד. אנחנו ימין, אבל ימין אמיתי, ימין ממלכתי. מה שהליכוד היה, תראה את גיבוב הקומבינטורים, אתה רואה את דודי אמסלם, אתה רואה את מירי רגב. אז למה זה לא בא לידי ביטוי בסקרי דעת הקהל? תראה, אני חושבת... איך את מסבירה את זה? כשאתם יושבים בתוך החדר ומנסים לנתח את זה. אני אומר לך כמה דברים. אחד, אני חושבת שהיום הציבור הרבה יותר מבין את מה שגדעון עוד דיבר עליו לפני 3 חודשים. והוא מבין. הוא באמת באמת מבין. אני חושבת שיש המון הערכה הרבה יותר גדולה. מה קורה בסקרים? אני חושבת שהם מדויקים. תראה לי סקר אחד שהצליח לנבא את הוצאות הבחירות. אף אחד לא הצליח. אף אחד לא מצליח. ובטח לא בתקופת מלחמה. תחשוב כמה מילואימניקים נמצאים בחזית. כמה אנשים מפונים. מגיעים אליהם, לא מגיעים אליהם. הם יודעים מה חושבים, לא יודעים מה חושבים. ממש לא. תראה, בבחירות הקודמות, מה, לא הורידו את בני גנץ מתחת לאחוז החסימה, אבל בסוף הוא קיבל 12 מנדטים. נתנו לה הוא ככה והוא קיבל ככה. נתנו לה ליכוד ככה והוא קיבל ככה. אני חושבת שזה משקף. אבל אתם לא תיקחו סיכונים, אתם תחתרו לחבירה, להיבט ליבוד, נכון? היום זה כבר כמעט עובדה. אנחנו לא מנהלים סיכונים. תקשיב, גדעון סער לא עושה חשבון פוליטי. ההחלטות שלו מתקבלות אך ורק על פי דבר אחד, מה שנכון למדינת ישראל, ויש לי המון כבוד והערכה לזה. אני מוכן, אני אומר... קצת שיקולים פוליטיים, זה משהו אחד, אבל להגיד שפוליטיקאי... ברור לך שאנחנו חיים, תראה, אנחנו חיים בתוך עולם שהוא עולם פוליטי. אבל, כמו שאמרנו לפני כן, אנחנו מוכנים ואנחנו משלמים מחירים פוליטיים כדי לעשות את הדבר הנכון. אנחנו לא איזה מחוברים עם איזה צנרת לתוך הכיסא שלנו. יש פה אחריות מטורפת. אנחנו בתקופת מלחמת עצמאות שנייה. אנחנו במשבר כלכלי מטורף. אנחנו בזירה הבינלאומית, קטסטרופה מהלכת. אני אומרת לך, אני יוצאת משטחות הסברה, אני רואה מה קורה. והממשלה הזו משותקת. אז אם יש מישהו שצריך לעשות את הדבר האחראי, בין אם זה להזהיר, בין אם זה לנסות לבנות תוכניות, להציע הצעות, ואתה רואה שההצעות שלנו, אנחנו לא רק מבקרים, אנחנו מניחים שורה של הצעות, של פתרונות, של אסטרטגיה, של מה צריך לעשות. קחו, כל פתרון קחו, שאתם מציעים, אז אוטומטית הממשלה לא תקבל אותו, כדי שלא יעזור זה, חלילה. אבל זה הזוי, אנחנו לא רוצים את הקרדיט. אני רוצה לגעת, דיברת גם על מצבנו הבינלאומי, בסוגיה הזאת של בית הדין בהג, לפחות בבית הדין לצדק, ששם ישראל חברה לפחות במה שנוגע לאמנת הג'ינוסייד, האם ישראל צריכה לפרוש מבית הדין הבינלאומי? תראה, קודם כל, אתה מבין במשפטים קצת יותר ממני, ואני מניחה שניתחת את זה מבחינה משפטית הרבה יותר. מדינת ישראל לא חתומה על אותה אמנה שבית הדין הבינלאומי היום ניסה לתת צו מעצר על הפעולה ברפיח. זה הזיה. צווי מעצר זה בית הדין הפלילי שלא חבר. סליחה, לא צו מעצר, אלא צו הפסקת פעולה ברפיח. אגב, בתוך זה הוא מדבר שהוא לא מונע מצה"ל לבצע פעולות בכל אזור אחר. אוקיי? אנחנו יכולים לפעול בכל אזור אחר. ספציפית לרפיח, הוא גם לא האשים את מדינת ישראל בג'נוסייד, הוא אמר שכדי למנוע מצב עתידי של הרבה, של זה, אז אנחנו מבקשים לעצור את הפעולה בברפיח. וברא גם באיזה תרגיל בדעת המיעוט ניתח את דעת הרוב, אבל תראי, ראינו את המראות הלילה ברפיח, בלילה שעבר ראינו את המראות ברפיח. זה עניין משפטי. והצו הבא הוא עניין של זמן. תראה, קודם כל, ההחלטה של בית הדין, כפי שאתה קורא אותה, היא לא החלטה משפטית, היא גם לא נסמכת על עניין משפטי. אני חושבת שארצות הברית אמרה את זה גם בצורה ברורה.
אנחנו יודעים שבית הדין הזה הוא בית דין פוליטי. וזו הייתה טעות לשתף פעולה עם בית הדין? אני לא יודעת. איווט טוען שזו הייתה טעות, ולפחות עכשיו צריך לפרוש. תראה, אני לא בטוחה. משום שגם ההחלטות שבסוף מתקבלות שם, אתה רואה כאילו איך הן כתובות. אני חושבת שכשזה לא מגיע עם מהלך מקביל של דיפלומטיה ציבורית, של הסברה, זה הולך לטמיון. אני חושבת שאם הייתה לנו אסטרטגיה ותוכנית פעולה אמיתית בזירה הבינלאומית, הדברים היו נראים אחרת לחלוטין. יש לנו חברים. יש לנו חברים בארצות הברית, ויש לנו חברים בלונדון, ויש לנו חברים בגרמניה. אבל הם צריכים לקבל את המידע. צריך בריפים שבועיים לחברי פרלמנט על ידי שגרירויות. צריך הר של מידע שיכול להגיע אליהם. צריך תוכניות פעולה על האם אנחנו עכשיו דורשים מהם להכניס את משמרות המהפכה לרשימת ארגוני הטרור. האם אנחנו עכשיו דורשים מהם לנתק את היחסים עם אונר"א. ובכל הדברים האלה אין עמדות ישראליות? לא, אין, זה לא קיים. תגיד, הרי יש גל של אנטישמיות שנראה ששום עטף לא יצליח לחבוט אותו. תקשיב, קודם כל זה חלק מהבעיה, שאין אסטרטגיה, אין תוכנית פעולה, ואין תוכנית שיוצאת. אפשר לזרוק הערות כאן ושם. בכל שאר הדברים יש תוכנית מסודרת. אבל תראה, תוכנית פעולה, לארגן משלחת של משרד החוץ, ביחד עם משרד הביטחון, ביחד עם המל"ל, להוציא אותם, להביא שורה של דברים בנוגע לאונר"א, להיפגש עם חברי פרלמנט. ביחד שם נתקעתי, הרי ראש הממשלה ושר הביטחון לא יכולים לדבר אחד עם השני. תקשיב, זה הזיה. משלחת משותפת. זה פשוט הזיה. אין דרך אחרת לתאר את זה, ובגלל זה אנחנו נכשלים. זה לא בגלל שלחנו נציגות, לא שלחנו נציגות, לפרוש, לא לפרוש. אין הסברה לזה, אין תוכנית אסטרטגית, אין קמפיין, ואם יש משהו שאי אפשר לקחת מנתניהו, הוא יודע לעשות קמפיינים. אז איפה הקמפיין שלנו? איפה הקמפיין שאנחנו נלחמים באסלאם הרדיקלי? יש לך באמת הון ציבורי, הון עתק באירופה, בארצות הברית, על הנושא הזה של האסלאם הרדיקלי ומה שקורה כרגע באירופה ובארצות הברית. איך אנחנו לא מסבירים את זה לעולם? איפה הקמפיין שלנו? ופה הבעיה, אנחנו יכולים למצוא המון תירוצים, אנטישמיות, יש, ברור שיש. תמיד הייתה ותמיד תהיה. זה לא פותר אותנו, את אומרת. ברור שזה לא פותר אותנו. ברור. אני רוצה לגעת איתך בסוגיה האחרונה, ואנחנו יודעים את היחסים המאוד מיוחדים שיש לגדעון סער, עם המערכת החרדית, עם הרבנים עצמם, עם הפוליטיקאים, וכשאת מדברת על טובת המדינה, לכולם ברור שבעימות הזה בין חרדים למערכת הביטחון, חוק שיגייס חרדים לא יצא. והשאלה היא, מה באמת עושים כדי לשחרר את הפלונטר הזה? איפה העמדה שלכם בסוגיה? תראה, אני חושבת שצריך לשבת ולדבר בפתיחות. החרדים צריכים לקבל על עצמם שצריך להיות גיוס, אוקיי? וצהל צריך להבין שזה תהליך, אוקיי? אז צריך לשבת, להתחיל לדבר את זה ולפתור את זה. אי אפשר כשאתה שומע צד קיצוני כל כך של אנשים שאומרים בשום פנים ואופן, לא יקום ולא יהיה. אתה יודע מה קורה למילואים ניקים? דווקא ישב כאן יואב בן צור ואמר, אנחנו מוכנים ללכת למסלול אמיתי, שמי שהם לא לומדי תורה ויש כאלה, אנחנו יודעים שכבר היום יש 1,500 שלא גויסו, שילכו למסלולים צבאיים, והשאלה אם אתם מוכנים לתת יד לניסיון להסדרה כזאת, כי ומה? התחושה של החרדים היא שגנץ אומר להם, אם אתם תלכו איתי להקדמת בחירות, נלך איתכם למהלך, גנץ לוקח אותם כבני ערובה, זה מושג אולי לא מתאים בעת הזאת. יואב בן צור... למאבקה מול נתניהו, כן. איפה אתם? יואב בן צור יכול להגיד מה שהוא רוצה. מה הרב הראשי לישראל אמר? כן. אתה יודע איזה סכין בלב זה לכל מילואימניק לשמוע את מה שהרב הראשי לישראל אמר? הם חוטאים? אנשים שלומדי תורה, שומרי מצוות, שומרי מצוות שמחרפים נפשם יום ולילה, והוא אומר להם שהם חוטאים? אני לא בישראל, תקן סניגורו כאן. איך הוא מסוגל בעצם להוציא את המילים האלה מהפה שלו? הוא אמר באותה נשימה שמי שלא לומד צריך להתגייס, הרב יצחק יוסף. אבל מה הוא אמר אחר כך? הרי הוא הוציא הצהרה שחתומה על ידי כל כך הרבה רבנים. והם כתבו שם שגם מי שלא לומד, שלא לומד, גם הוא צריך ככה וככה וככה. הוא לא חתם על זה, ואחר כך הייתה העברה של מועצת החכמים, שבסוף ההחלטות של ש"ס כפופות למועצת החכמים, שעמדותיה, אני אומר במאמר מוסגר, אחרות. וכאן באמת זה ויכוח פנים חרדי, שלכן לי כחרדי כואב. הם צריכים להבין שאנחנו... שאת הנכונות האמיתית שיש, שאתה רואה אצל האחים, אצל בני דודים, חלקם אגב מגויסים, היו כמה נופלים חרדים אפילו השבוע. יש באמת נכונות, היא לא מתורגמת למעשה, והיא עוד פעם נופלת לשדה הפוליטי כקרב בין המחנות. תקשיב, אין לי ולו מעט כנגד המגזר החרדי בכללותו. אני אוהבת אותם, הם אחים ואחיות שלי, אני בקשר טוב איתם, אני פועלת ביחד איתם, כולל בארגונים והכל. אין לי דבר, אתה יודע מול מה יש לי מאבק קשה? מול העסקנות החרדית. וחוסר ההבנה שאנחנו לקראת צומת הדרכים. תראה, הציבור הישראלי מגיע למצב שבו הוא שואל את עצמו, את מי משרת את המדינה?
בשביל מה אנחנו עובדים, בשביל מה משלמים מיסים, בשביל מה אנחנו מתגייסים, את מי משרת את המדינה. ואותו קהל עסקני, הוא לא יכול להמשיך כאילו היום השישה באוקטובר. אנחנו נמצאים במלחמת עצמאות שנייה. ילדים נרצחו, נטבחו, נשרפו. ואני לך שעליו גם הרי חותמים רבים. אבל צריך להבין שאנחנו בצומת דרכים, שבה כולנו חייבים לקחת חלק בזכות להגן על מדינת ישראל ולהגן על המשפחות שלנו. איך זה נעשה? זה צריך להגיע לדיון, אבל נקודת ההתחלה, אנחנו מבינים את מה שנמצא כרגע על השולחן ומה שעומד על כף המאזניים. ומפה בואו נתחיל לדבר. חברת הכנסת השכל, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה. פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, אנחנו גם אומרים חזק חזק ונתחזק, מסיימים את ספר ויקרא, ואוטוטו חג השבועות, ואין לנו זמן היום לדבר תורה ארוך במיוחד, אני רק נזכרתי, בכך שבתחילת הקדנציה התראיין שר האוצר בצלאל סמוטריץ' ואמר שהמדיניות הכלכלית שלו תתבסס בין השאר על מאמר התורה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ. והפרשה כולה מלאה בדברים שאנחנו נקבל מלמעלה, אם נשמור על חוקות האלוקים, וחלילה בכללות שיהיו עלינו, אם לא נשמור אותם, ואין מנוס, אחרי למעלה משנה של הממשלה הזאת, לראות שאנחנו עטופים ביותר מדי כללות. לכן כנראה המסקנה היא שצריך ללכת בחוקותיו, לא רק בדברים שנוגעים כלפי השני, להטיף מוסר כל הזמן לאחר, לנסות לשנות את השני, אלא גם להשתפר בחוקותיו, בדברים שנוגעים לבין אדם לחברו, שכל אחד יראה יותר את מעלת השני, וינסה לשפר יותר את עצמו, ועם התובנה הזאת אנחנו נסיים את התוכנית ואת ספר ויקרא, שנסיים אותו בשבת. שבת שלום גם לכם, אם אפשר לומר, מתחילת השבוע. המשך שבוע נעים. תודה רבה.